למצוא שוב האור בעיניי, לא גמור לא עוזב המגע בידייך שיבוא ויעיר למשמע כל צחוקי. נה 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 קנצה לגודי, נה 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 קנצה לגודי. ממעמקים קראתי אלייך, אוי אליי, מול ירח מאיר דרכך שוב אליי, נפרסו ונמסו מול מגע של ידייך, באוזנייך לוחש שואל מי זה קורה לך הלילה, הקשיבי נשאר בכל הלילה. היא משאירה קצת שיעור מהשבוע שעבר, זה מה שאנחנו קוראים בשם מחמצת. מחמצת. יש להם גם וילה. יש להם קרקע. רשום בטאבו. יש לה גם וילה. הווילה הזאת היא על הדרך הראשית. אתם יודעים, בזמן שאני הולכת לבנות הבית שלי הכי רחוק מהדרך הראשית, מי שקונה את הבית על הדרך הראשית, יש לו הזדמנות עם מסחר נהדרות. אז להיות על הדרך הראשית זה רק טוב, זה לא רע. זה נקרא לוקיישן. דרכך שוב אליי, נפרסו ונמסו על מגע של ידייך, באוזנייך נוחר שואל מי זה קורה לך הלילה, תקשיבי נשאר בקול עלייך אל חלונך, ניסן נפשו שתי מאושרת, מי ישים יד ויבנית ביתך, ניתן חייו ישימה מתחתייך, כאפר לרגלייך יחיה, מי אוהבך עוד מכל אוהבייך, מי מכל רוח רעה יצילך, מי מעמקים. Ah!
אני ג'ילד את כל הזה. שעזר קיבל על עצמו את הנצרות, נבנתה פה כנסייה. הכנסייה נבנתה באזור שרואים כאילו את החומה מאחור. אגב, מה היא מזכירה לכם מהארכיטקטורה? ירושלים. פתאום פה יש שמחה Baby.
דבר אז בי נוגע כל נפלא. מאחוריי הרפת, רואים את זה? מעל הרפת מחסן כלי עבודה, כל התבורות למיניהם וגרעינים והמחרשה שלהם והסקים וכל ההוצאות הזוקים באפריקה בנויים בעיגול לעומת בתים של בתים מלבנים. ובית מלבני שאנחנו כל כך רגילים אליו, הוא מחלק את הבית לפונקציות, חדר וחדר וחדר וחדר, זה בית שמאוד קשה לבנות אותו באמצעים פשוטים. שתקוות עוטף אותנו זה לתמיד ולא יחלוף בכל דבר אז בי נוגע כל נפלאות היום אז בואי ועמדי לרד עכשיו קרוב, עכשיו קרוב בכל דבר אז בי נוגע כל נפלאות היום אז בואי ועמדי לרגע עכשיו הזמן מסמן לי זה הכל שריות של החיים ולחיות את הרגע להתחיל לזרוף את השפעה אולי יצא יותר אתחיל קצת למים להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש אולי מקום אחר, מקום יותר בוער להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד פעם מה הזמן מסמן זה הכל שריות של החיים ולחיות את הרגע להתחיל לסוף את השפעה רואים את כל השבעים האלה? ראיתם את השפריץ? כן מלא מים מלא מים ולכן אמרתי שגם בעונות שלום תהיה פה בצרות מאוד קשה העץ הזה מלא מים, ולכן שבע שנים אנשים יכולים פה, העץ הזה יכול לחיות בלי טיפת גשם ועדיין לשרוד. וואו! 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 להסתדר ולעשות קצת רעש אולי מקום אחר, מקום יותר בוער להתחיל קצת לקלקל ולתקן עוד Thank you.
איזה נרצה זה כבר. זה המתנס שלהם. כלי קרוב מגיע יום מאושר בעינייך יפתי נשמע האור והתום יש יום מאושר או עצב שבא חוזר פתאום יש אור של
אחר, הוא עולה עם תפוס של אחרים. מה זה? זה לא קיים. שנים עסק בהנדסה אזרחית באדיס אבבה עד שהוא נקרא בעצם חזרה הביתה. עכשיו לקונצ'ו יש 9 קלנים, לכל אחד מהקלנים יש צ'יף, ואחד מהם הוא זה שהוא מרכז את כולם בעצם. אז זה התפקיד שלו, ומה שהוא עושה כיום בתפקידו כצ'יף או כמלך של הקונצ'ו זה בפתרון סכסוכים. הדרך יפה, הדרך נכונה.